Gucci. Man on life. Πούλο μου σου βακάς, δεν μας θέλω καλά. Είναι κατούλα. חיפש את הזריקה, לא היה לו אף לא כדור ביד, הגיע ללאז', לא השתקע את השלושה. אין מצב של יותר מ-2-3 מסירות בפועל חיפה, של יצירת מצב עם היררכיה קבוצתית. עמית אלון מחטיא את הכדור הזה, הפועל חיפה בפיגור 15 עם הכדור. נועם לייש מסתובב, לוקח שלשה, נועם לייש! רק בלאגן, עובד הפועל חיפה, לא מורידים את העיניים, רק...